דיברנו על נושא מאוד מאוד חשוב, בפרט בתקופה הזאת שאנשים הרבה בדאון. אנשים מתחילים לצלול, לאבד את זה, פתאום לא צריך כל כך להתפלל בתפילה במניין, כבר התרגל בבית, ולא צריך שיעורים, ולא צריך פה. מישהו פה הצליח. מישהו פה הצליח בענק. ובשבוע שעבר דיברנו על הנושא של מוטיבציה, שבן אדם חייב לדעת לבנות לעצמו מסלול ולדעת מה הוא רוצה בחיים שלו. אבל היום זה משהו שמשלים את זה. ואחרי שהאדם יודע מה הוא רוצה, טוב, אני יודע מה אני רוצה. מה הדבר הבא שמאוד מאוד נצרך לאדם כדי להצליח? מה אדם צריך, רבותיי, לדעת? אדם עצלן לא יכול להגיע לאף מקום. אדם זריז, אומר שלמה המלך, חזית האיש מהיר במלאכתו, תדע לך, אתה רואה אדם מהיר במלאכתו? זהו זה. הוא על הסוס. אדם צריך לדעת זריזות. אדם עצל לא מגיע לאף מקום. שימו לב. שלמה המלך החכם מכל אדם. עליו השלום אמר, לך אל נמלה עצל. ראה דרכיה וחכם. משהו פה בפסוק לא מסתדר. שלמה המלך חכם מכל אדם. אין קשר בין תחילת הפסוק לסופו. לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם? מה, העצל הוא טיפש? אתה צריך להגיד, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה, ותהיה זריז. או לך אל נמלה טיפש, ראה דרכיה וחכם. עכשיו, מה זה פה? שני מושגים שאינם זהים, מקבלים פתאום איזשהו ייחוד אצל שלמה המלך. העצל... והטיפש, כאילו, העצלות נובעת מטיפשות, כך אומר שלמה המלך, ראה דרכיה וחכם. מה הולך כאן? מי שמסתכל על נמלה, יעקב אחריה, יראה, נמלה אין לה לא קצין ולא מושל, כך אומר שלמה המלך, אשר אין לה קצין ומושל. אין קצין, אין מושל, כולם בעד כולם, יד לוחצת יד, כולם עובדים בתוך הקן, בזרועות שלובות. כל אחד נותן מעצמו את המאה אחוז. אתם יודעים שבכוורת דבורים יש שם אחדות מופלאה. הדבורים זה אחד הדברים הפליאים של הבריאה של הבורא יתברך. כל בעל חיים מוטבעת בו חוכמה גדולה. כולם בחוכמה עשית. הדבורים, אמרתי לכם פעם, זה משהו שאפילו המהנדסים הכי גדולים בעולם והרצפים הכי טובים שתמצאו בדובאי, בארץ הדובים, לא תמצאו כאלה. אם אני אעמוד היום, אני אבוא אגיד לשתי רצפים ואני אגיד להוא, אתה תעמוד פה ואתה תעמוד פה, תתחילו לרצף שתיפגשו באמצע, שימו לי את הבלת האחרונה בול. יש מצב? בחלומות בלילה. שני דבורים, מישהו ראה פעם כברת? החורים שלהם משושים, שש קצוות. דבורה אחת מתחילה מפה, לא שורה של דבורים, מתחילים מפה, שורה מפה, הם מגיעים לאמצע, הם סוגרים את המשושה האחרון. הם לקחו מטר לפני זה? רגע, רגע, שנייה. מדויקים עד להפליא. מי לימד אותם את זה? אולי הם עבור לאוניברסיטה, אני לא יודע. עשו השתלמות. לך תצטיין. זה דבורה. ואתה שר דבורה הוא ברק בן אבי נועם. אין כלום. רק מה? מוטבע בהם, בטבע. הקדוש ברוך הוא מראה לנו אותם כדי גם ללמוד בהם. מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. פסוק הזה אומר את הגמרא, אלמלא ניתנה תורה למדנו מבעלי החיים סדר בחיים. למדנו צניעות מחתול, גזל מנמלה, למדנו עריות מיונה, ולמדנו דרך ארץ מתרנגול, כך עם רבי עירובין. זאת אומרת, בתוך כל בעל חיים יש חוכמה שאתה צריך לגלות אותה ולראות מה אני יכול ללמוד ממנו. אני בן אדם, הוא בעל חיים, אצלו זה באינסטינקט, אני אלמד ממנו איך להיות. אם סיני יכול ללמוד לך קונג פו מקוף ומנחש, אז למה שאני לא אלמנג פו פו בלי קונג? אני אלמד איך לעשות פו ליצר הרע, איך אני אעבוד את השם בצורה נכונה. רבותיי,
לנמלה אין קצין ומושל. מסודרים. בכברת, גם כן יש סדר מופתי. כל אחד יש את העבודה שלו, יש את הפועלות, יש את הזכרים העצלנים. הזכרים העצלנים. גם בטבע, תראו את האריה. יושן, יושן. הוא עושה קריאת שמע עם כוונות של הרשש. חורף, לא יודע איפה הוא גר. יושן, הלוויה יוצאת לדרך, לעבודה. ככה זה עובד. הקן של הדבורים, הכברת, בנויה בצורה מדויקת. אז בגלל שהזכרים לא יודעים כל כך הרבה לעבוד והם עצלנים, אז יש להם איזושהי עבודה מסוימת שהם קיבלו. מה נתנו להם לעשות? רבותיי, אני לא זוכר, כי מדובר לי 37 מעלות, אני מקווה שאני זוכר טוב. תסלחו לי אם אני טועה, במעלות. שיר המעלות, עשה עיני להרים אני אבוא עזרי. לא זוכר את המעלות, אבל כמדומני שזה 37 מעלות מדויק, כברת צריכה להחזיק מעמד של 37 מעלות. כדי שהזבש לא יזוב, לא יתקלקל, לא יארס, הוא צריך מעלות מסוימות. אתם יודעים איזה חום בקיץ? לא איך אפשר לשמור על כזה, על רמה של מעלות מסוימת, שזה לא יזוז. הדבורים קנו ונטה באושר עד. מהי הוונטה של הדבורים? שימו לב, שני צדדי הכברת. בצד הזה של הכברת עומדות דבורים עם הגב לכברת. בצד הזה דבורים עם הפנים לכברת. אלה לא מפסיקים לעשות עם הכנפיים ככה. האוויר נכנס, משם האוויר חם יוצא. איזה יופי. מדהים. מי לימד אותם את זה? וינגייט. בקיצור רבותיי, מערכת מדויקת בבריאה שהשם הנחיל לבעלי החיים אינסטינקטים חדים וברורים בדיוק מה הם צריכים. כל בעל חיים יודע בדיוק מה המחלה שלו ומה התרופה לאותה מחלה. הוא לא הולך לבית מרקחת. הוא יודע בדיוק מה הוא צריך. הלו, תקשיב טוב, לך לנמלה, אומר שלמה, לך אל נמלה עצל. רד רחיה וחכם, דע לך להגיע לעניין של זריזות, צריך חוכמה רבה. כי אם אין חוכמה, אתה לא תהיה זריז, אתה תהיה עצלן. מה יש לנמלה? אומרת הגמרא, נמלה חיה 6 חודשים בדיוק. חצי שנה זה החיים שלה. ויוספת אוכל, אומרת הגמרא, לכמה שנים. אתם יודעים כמה יוספת? בלי הפסקה אני צריך. ראיתם כמה נמלה מרימה? כי מדומן שראיתי שהיא מרימה פי 10 ממשקל גופה, או פי 100, אני לא זוכר. כמות, תראו לפעמים נמלה כזאת קטנה, מרימה לכם משהו, והיא עולה עם זה על הקיר. מה זה? והיא כל הזמן רצה, פק, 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 פק. לאן את הולכת? אומרת הגמרא, למה? בשביל מה את עובדת כל כך קשה? את חיה חצי שנה. אומרת הגמרא, הנמלה אומרת, שמא ייתן הקדוש ברוך הוא עוד חיים. ככה הנמלה אומרת. רבותיי, מי שיתבונן ישאל את עצמו שאלה. הרי אנחנו בעולם הזה עובדים, אשרינו שאנו משקיעים ומערבים בתי כנסיות ובתי מדרשות. אני רץ והם רצים, אני רץ לחיי העולם הבא. אני מבין שיש פה בעולם הזה תכלית אחרת. אנשים רוצים להגיע לקידום ולמעמד ולמשכורת ולרכב צמוד ולגיהנום צמוד, ואל תשאל מה הוא לא רוצה. הוא רוצה הכל. סלח לי, שאלה לי אליך, מה מטרת החיים? שאלה. רבותיי, אנשים יודעים, אני עוד פעם חוזר על זה בפעם, אני יודע כמה. הם יכולים לחקור חיפושיות ונמלים וחרקים ומה לא. חקרת פעם את המהות שלך, מה אתה עושה פה? שאלה הכי פשוטה, למה אתה מת בסוף? שאתה נהיה זקן. אתה מאבד ערך, אתה כבר מאבד את הבריאות שלך. כבר מה שהיה פשוט פעם להתכופף, היום זה כבר משימה. לשים חולצה זה... ואתה היית איש מעמד ואיש זה ו... איפה כל מה שאני... איפה? לא לעולם חוסן. אז מה? אתה דועך ודועך ודועך עד למקום ירידתך לעולם הבא שזה הקבר. ושמה ההתחלה. ושם מתחילה ההצגה. רבותיי, פה זה רק הפרומו. פה העולם הזה, רבותיי, זה רק הפרסומות. החיים מתחילים אחרי המוות, הילודים למות והמתים לחיות. מה מטרת חיינו? אז אם אדם מבין שבעולם הזה אני כל כך עמל ואני לא מספיק לגמור את החודש, אנשים אומרים, רבן, אני לא גומר את החודש. שקל אומר, אני אפילו את השבוע לא גומר. עולם הבא נצח, איך תגמור אותו? תסתכל על הנמלה, יש לה חצי שנה חיים, תראה כמה היא עמלה. ואתה? הולך לחיות חיי נצח? מה הכנת? השלמתי מניין לפני שבועיים. אם זה אתה רוצה להיכנס לעולם הבא? לנצח, זריזות מביאה את האדם לידי המצב הזה שהאדם הזה יהיה דבוק. קודם כל הזריזות
איך כותב הרמח"ל במסילת ישרים, שתנועת הצדיקים היא כתנועת האש המהיר. כל הזמן ממהרים ולעשות ועוד לימוד ועוד תורה ועוד מצווה ועוד חסד, ואל הבקר רץ אברהם וימהר לעשות אותו, הכל זה בריצה. מה קרה? מה אתה רץ? ידע לך, כתוב בחז"ל, מצווה בא לידך אל תחמיד שינה. מאיפה למדו את זה? מהפסוק ושמרתם את המצות. מה זה שמרתם את המצות? צריך לשמור על המצה. מצה צריכה להיות מצה ולא חמץ. 18 דקות זריזות, צריך לגמור את המצה. כל המצה זה עניין של זריזות. אם לא מזדרזים במצה, רבותיי, אוכלים מצה, היא נראית מצה עם חורים, אבל זה חמץ, מצה שהיא חמץ. יש לך עכשיו במשך השנה מצות חמץ. מה, מצה, בגלל שהיא נראית מצה, זה כשר? לא, 18 דקות כשר, 18 דקות ועוד שנייה, חמץ. מי ששם על השולחן שלו בליל הסדר, מצות, נראות יפות, עגולות, עבודת יד, נראות כמו קולט של לוויין. בסדר? אבל זה עבר 18 דקות עם עוד שנייה אחת. יש לו חמץ על השולחן. הוא אוכל חמץ בליל הסדר בהסיבה. מה, שנייה, בחייתק, שנייה! שנייה? פסול. כך כל מידות התורה, שימו לב, מקווה 40 שעה, ירד וטבל, כשר. מצווה 40 שעה, חסר קורטוב. אתם יודעים מה זה קורטוב? כפית. פסול. זה ירד, נטהר, זה ירד, נשאר טמא כשהיה. נו, בחייתק, כזה קצת. לא! מדויק. שחיטה. קחו את השחיטה היהודית. ששוחטים בהמה, צריך רוב שני סימנים לשחוט. שני סימנים, קנה ווושט. זה סימן. כל אחד נקרא סימן. קנה, סימן, ושט, סימן. אז לוקחים את הצוואר, מכופפים, ושחיטה. אז יש הלכות בשחיטה, שיד, ריסה, חלדה, גרמה, עיקור, לא משנה. אבל עכשיו שאני שוחט, אני צריך להגיע לרוב שניים. זאת אומרת, רוב שני סימנים. חצי וטיפה יותר. 51% זה נקרא רוב. רבותיי, אם הוא שחט 50% ואין רוב, זה נבלה. צריך להבין, יש אנשים לא מבינים, אז אני אסביר, יש הבדל בין נבלה לטרפה. אנשים לא מבינים מה זה נבלה ומה זה טרפה. נבלה זה או שמתה, בהמה מתה, ואוכלים אותה אחרי שהיא מתה, זה נבלה, או שהתנבלה בשחיטה. השחיטה עצמה הייתה פסולה, זה נקרא נבלה. טרפה זה משהו אחר. טרפה זה שמצאו בסימני טרפות. בריאות, או בכבד, או בקנה. או בוושת, או בלב, לא משנה. יש סימני טרפות. את זה, זה נקרא טרפה. רבותיי, ששוחטים במה יש רוב שניים, אם הוא לא עשה רוב וזה חסר כחוט השערה, זה טרפה. כשהשוחט היה שם אפילו יהיה גדול הדור, זו טרפה. אוף, רוב סימן אחד. לא צריך שניים, אוף, רוב אחד. כבר קשר. פחות מרוב סימן אחד, פחות מרוב קנה, פחות מרוב ושת, בטיפה, זו נבלה. מי שאוכל את זה, אוי ואבוי. תגיד לי, באמת! הלו, ושמרתם את המצות. מה זה ושמרתם את המצות? תשמור על המצה. אז יש כבר גם כן חומרות שעושים שמירה משמורה משעת חינה, זה הרגיל. אבל יש שמורה משעת קצירה, שזה הרבה יותר חומרה, ווואו, מצה שמורה. הגמרא אומרת, מה לומדים מהפסוק ושמרתם את המצות? אומרת הגמרא, אל תקרא ושמרתם את המצות, אלא ושמרתם את המצוות. גם את המצוות צריך לשמור. מצווה באה על יד אחד תחמיד שינה. שמעתם על מצווה חמץ? פעם ראשונה מושג, מצווה חמץ, בואי נה, מצווה שלך אח שלי חמץ. פילי, אתה מסתול? מה זה מצווה חמץ? איפה שמעת דבר כזה? מה זה אל תחמיצן? יש כאן אומרים אל תפספס אותה. לא, לא, אל תחמיצן לפירושו, אל תשתהה ואל תיתן לה לחמוק לך מהידיים, כי הזמן שאתה מחכה תברח לך. רבותיי, מאז שהמצווה מגיעה לידך, דע לך מלא מקטרגים, יהיה מכאן ועד גיחון. יהיה לך מלא בלגנים, מלא יצר הרע שינסה להפריע. יצר הרע לא מבסוט מעשיית מצוות. לפעמים אדם מחליט. איך אומרים שהברזל חם תקע עליו? מחליט! הוא כל כך נגע לליבו איזה מקרה, והוא אומר, בלב שלו אומר, וואלה, אני הולך לתת לו 1,000 שקל, אני עוזר לו. אחרי 10 דקות הוא אומר, מה, אתה מפגר? 500. אחרי 20 דקות, 200 שקל, גם זה כסף, אז זה לא כסף. אחרי שעתיים, נראה לי שאני אעשה עטבת חלום. לא יודע מה, שיסתדר לבד. שימו לב, זה הולך ודוח. אנשים מחליטים החלטות, מקבלים, וזה... העולם הזה מקרר, לא יעזור לאף אחד כלום. הלו, תנועת האש המהיר, דע לך,
ואני רוצה פה להגדיר משהו. יש הרבה אנשים שלא יודעים את זה. כתוב בשולחן ערוך. יורד דעה הלכות צדקה. מי שקיבל קבלה בלב שלו לתת צדקה, אפילו בלב, לא הוציא בפה, חייב לתת את הצדקה. זה תופס גם בלב, גם בהחלטה בלב. החלטה ברורה, חייבת. גם אם לא אמרת כלום. זה נורא בעיום. צריך להיזהר. אם אתה יודע שאתה בן אדם כזה שלא עושה מקיים את מה שאתה... אל תחשב על זה. אומרים, החלטה? אוי ואבוי זה. התבעו אותך על זה בשמיים. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, היצר הרע, רבותיי, זה אלוף העולם לקרר קדרות רותחות. אשר קרך בדרך. איפה הוא מקרר אותך? בדרך למצווה. הוא מקרר אותך. חכה שנייה, נו, אל תרוץ, יש זמן. עוד... תאכל משהו, תשתה משהו. עוד שנייה, לך תשען. הגמרא במסכת ברכות. אומרת, כתוב במשנה. המשנה הראשונה במסכת ברכות, ממתי קוראים את שמה בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן הצופה השמורה לשונה דברי רבי אליעזר. אחרי אומרים עד חצות. רבן גמליאל שאלה עמוד השחר. מעשה שבאו בניו בבית המשתה של רבן גמליאל, ולא קראו את שמה. באו מאוחר בלילה. אמר להם, לא קראתם את שמה, חייבים אתם לקרות. ולא זו בלבד, תקשיבו טוב למילים, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. הקטר חלבים ואיברים, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? להרחיק את האדם מן העבירה. זו המשנה הראשונה במסכת ברכות. רבותיי, תקשיבו טוב. זאת אומרת, עלות השחר, רבותיי, בחצות, זה מרחק של 5-6 שעות. מטורף! באו חכמים אומרים, אדוני, באמת דע לך, המצמן של קריאת שמה של ערבית עד שיעלה עמוד השחר. ואנחנו אומרים לך עד חצות. התורה אמרה, עלות השחר, מה אתה אומר עד חצות? מה התכלית של חכמים בתורה? מה? אתם יודעים מה? ושמרתם את משמרתי. כך כתוב בפסוק. לומד את הגמרא מהפסוק, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי. אם אני בתורה אמרתי משהו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים לעשות גדר וסייג לבני האדם, שלא יבואו לידי עבירה. אם כן, למה אמרו חכמים את חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. איזה עבירה, ריבונו של העולם? רבותיי, על איזה עבירה מדובר פה? דיברו פה על עבירות במשנה? המשנה דיברה פה על קריאת שמה. איזה עבירה? באה הגמרא, ופותחת את העניין ואומרת הגמרא, ברגע שאדם בא מהעבודה, חוזר מהעבודה לביתו, שימו לב ליצר הרע, תראו איך הגמרא מגדירה את זה, אומר, מי אומר? היצר הרע מדבר איתך, אוכל כמעה, חכה שנייה, נאכל משהו, אשתה כמעה, קצת קוסטה, משהו, אנוח כמעה, חכה, לך לישון, כמה דקות, הוא קם בבוקר, עובר שעבר הרבה דקות, לא התפללתי ערבית! לא קראתי קריאת שמע! אומרת הגמרא, זה דרכו של יצר הרע, חביבי. חכה שנייה, עוד מעט, אל תמהר, למה אתה לחוץ? בסדר, תלך, אף אחד לא אמר לך לא, עד רבה, זה דבר גדול! קרחה בדרך. מה בסוף? הוא נרדם עד הבוקר. אומרת הגמרא ללמדך, שכל העובר על דברי חכמים חייב מיטה. שמתם לב, הגמרא סיימה פה? פחד! למה? דיר בלק. עכשיו אני שואל אתכם איזה עבירה יש פה. זה ביטול מצוות עשה. למה אתה קורא את זה עבירה? אתה יודע מה העבירה? זה העבירה הכי גדולה, ההתמהמהות. ההתמהמהות במעשה המצוות, רבותיי, זה מראה שאתה לא אכפת לך מהמצווה. ההתמהמהות במעשה מצווה, רבותיי, זה מראה, רשלנות מראה על אי אכפתיות. יש זמן, עזוב אותך, עוד מעט. תגידו לי אתם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני תמיד אוהב להביא את זה בתור דוגמה. שאול בנחת, כן? אני רוצה להביא את זה בתור דוגמה. תמיד אני אוהב את הדוגמה הזאת. ילד שרוצה לקום בבוקר, ילד שצריך לקום בבוקר, והוא בדרך כלל לא רוצה לקום בבוקר. ויש כאלה גם בני 70 שהם ילדים עדיין לא רוצים לקום בבוקר לתפילה. הם אוכלים את הכרית. אז מה? אז ביום רגיל שאבא שלו צריך להעיר אותו, אמא שלו צריכה להעיר אותו, אז... נו, קום, קום. מה זה? זה נשמע כמו עדר של כבשים. הוא לא זז. עד שמוציאים אותו מהמיטה, צריך גרד אותו. הוא ידבר הצד השני. הצד השני. זה נראה כמו איזה קינג קונג. שעות עד שהוא זז, ועד שהוא יורד. אוף. רבותיי, הוא צריך לקום בשבע, הוא קם בשבע וחצי, 7:35, 7:28, ועד שהוא אוכל משהו, ואמא שלו דוחפת לו את השוקו, וזהו, הוא צריך לשמונה בבית ספר, 3:58 יוצא מהדלת.
אבל יש יום אחר, שהילד נהיה חרוץ, משהו לא מובן. מה קרה? צריך לצאת מהבית בשש, הוא כבר בארבע ער. איך זה יכול להיות? בהשכם אברהם בבוקר? מה קרה? יש לו טיול. הוא קם לבד. אבא לא העיר אותו, הוא מעיר את אבא שלו. התהפכו היוצרות. במקום והגעת לבנך, הוא עושה והגעת לאביך. אבא! אבא! יברח לי עשה! מה שזה? מי אתה משוגע? ארבע! מה יש לך אתה? מה יש לך אתה? זה עשה בשש וחצי. כן, אתה יודע, צריך לתרגל. אחי מזוודה, כאילו נוסע להוואי. כולה נוסע פה איזה טיול. שהגיע את המוח. מה קרה? מישהו יגלה לי את הסוד הזה. מאיפה הילד הזה פתאום קיבל כאלה כוחות? כשאוהבים משהו, אז עטים עליו כמוצא שלל רב. אבל כשלא אוהבים משהו, אז אוהבים את המיטה. מיטה זה מקום של בריחה של הרבה אנשים. אנשים שמתחילים ליפול לדיכאון, החבר הכי טוב שלהם, והם לא יודעים שזה החבר הכי רע שלהם, זו המיטה. שלמה המלך אומר, מעט שנות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידיים לשכב. דע לך, זה יוביל אותך לאבדון. יין של שחרית, ושינה של צהריים, ושיחת הילדים, מוציאים את האדם מן העולם. צריך לדעת, רבותיי, שאדם נדבק למיטה, זה דבר גרוע מאוד. הבטלה מביאה די לידי שעמום, שעמום מביא לידי כל העבירות של התורה. תדע, עצם עובדה שאתה משועמם, ואין לך תכלית, ואתה לא יודע על מה אתה הולך, אתה בבעיה. אתה בבעיה רצינית. אשר קרחה בדרך. אשר קרחה בדרך, רבותיי, היצר הרע בדרך, ולכתך בדרך, כי אתה בדרך של תורה, ומנסה לקרר אותך. אוכל כמעה, ישן כמעה, שתי כמעה, אחר כך, עוד מעט. וזהו זה. זהו זה. המלאק ראשי תיבות עוד מעט, עין מם עוד מעט, לא עכשיו, זה הלמד, וקוף זה קשה לי. המלאק, עוד מעט. לא עכשיו. קשה לי. אח שלי, אתה תגיע, אתה יודע לאן? לשום מקום. הזריזות, בפרשת השבוע, ראינו, אליעזר עבד אברהם הולך להביא אישה לבנות את בית ישראל, להקים את העם הענק הזה שהולך לקבל תורה שהוא תכלית העולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אומר המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית נבראו שמיים וארץ. אתם מבינים מה שזה? אתה מטרת העולם. כל אחד מהיושבים פה, אתה מטרת הבריאה. בשבילך נבראו שמיים וארץ. אתה המטרה. אתה המטרה. אתה צריך לדעת שאתה גדול והעולם עומד עליך, בשבילי נברא העולם. הולך אליעזר להביא אישה להקים את בית ישראל, רבותיי, איך היא מתנהלת? מה הוא מבקש? הנערה אשר אומר להגמין היא מיד מקדך, והיא תגיד לי שתה וגם יגמלך ישב, אותה הוכחת לעבדך ליצחק. חזק וברוך. רבותיי, איך רבקה מגיעה והיא רואה את אליעזר? אתם יודעים איזה איש אליעזר? ענק, כנעני, ואחד רול. יש לו גמלים, יש לו עבדים. אתה רואה בן אדם עם גמלים, עם עבדים, נראה עשיר, יש לו עבדים. אתה יכול להביא לי לשתות? מה, אתה נכה? תקופף, תשתה. מה זה, מה אני משרתת שלך? ווואלה, תראה כמה עבדים יש לך, ומה אתה בא אליי? היא לא שואלת שאלות. ותמהר ותיער כדה אל השוקת. היא רצה? שתה אדוני. שתה אדוני. אחרי שהוא גמר לשתות, הוא אומר לו גם למלך הישאב. למה? אם היא תגיד לו גם למלך הישאב, אז היא פחדה שהוא ישתה מדי מהר, כי לא נעים לו. שתה אדוני. אחר כך גם למלך הישאב. עד מתי נשקה אותם? עד אם כאילו לשתות. אתם יודעים מה זה להשקות גמל? אשיר על השם כי גמל עליי. זה לא שותה. זה לוקח נהרות. זה ספינת מדבר הוא נקרא. הוא שותה, הוא ממלא את הדבשות שלו. זה כל אחד שותה 80 ליטר, 100 ליטר. להביד לי, שתה. להביד. ובתי כמה רבקה הייתה אז? בת 3. אמר לה, תראה אותך. אשיר על השם כי גמל עליי. תראה איזה גודל אתה.
זה בעלי בת שלוש, אני אשקיע לך את הגמלים. אנשים אחרים, איזה נצלן. היא לא אומרת כלום, היא פשוט רצה ועושה את זה במהירות. ותמהר. מעשיהם של צדיקים במהירות, שבוע שעבר, ואל הבקר רץ אברהם, והיא מהר לעשות אותו. מה אתה מהר? אתה חולה ביום שלישי למילה. מה יש לך אתה? הלו. ידע לך, כשעושים מצווה, ממהרים. כשעם ישראל יצאו ממצרים, כתוב, ואכלתם אותו בחיפזון. פסח הוא לשם. מה יש בחיפזון הזה? מה החיפזון? ואותו ידעו לכם. יוצאים ממצרים, בורחים מעבירות, חיפזון. בריחה. כשבורחים מעבירה זה מהירות. יוסף הצדיק עוזב את הבגד ביד שלה, של הזילחה הזאת, ובורח. רץ. מה אתה רץ? שתי מקומות צריך לרוץ. לכיוון המצווה ובריחה מעבירה. אני רץ והם רצים. השאלה רק לאן. הוא רץ לעבירה, וכשהוא רואה מצווה הוא גם רץ, לכיוון השני. אתה הפוך. אני רץ לכיוון המצווה, שיש עבירה אני בורח. אני רץ לכיוון השני. כולם רצים. אחרי מי אתה רץ, אח שלי? מה מטרתך בחיים? מה קרה לך? יש עכשיו סדרה. אני חייב להגיע. כשהייתי ילד, היה סדרות כאלה של אז. דלס. אתם יודעים מה זה היה? אנשים היו נוסעים כמו מטורפים שאני לא אפסיד את ג'י אר ובובי יואינג. זוכר את השמות של המזרובים האלה. הם חייבים להגיע בזמן. אז אנשים כבר מרוב שהסדרה הזאת נמרחה כמו, הם אומרים דלס חלס, יאללה שיגעת את המוע. אבל חלס חלס וכולם הולכים לראות. מה יהיה ומה היה ואיך הוא הלך ואיך הוא בא ומה נהיה ו... לא בסדר. קצת בן אדם בן 60 ראה דלס. מה נשאר לך ביד? חלס, זה מה שנשאר לך, קדחת. רצים לסדרות, ועד היום, איך מישהו אמר לי פה פעם, איך קרה לזה? יש סדרות ערב בספרדיך, איך קרה לזה? טלנובלה. טלנובלה. אמרתי לו, מה זה טלנובלה? ספרות הספרדית. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, זה? זה סדרות שמראים איך זה בוגד, וזה בוגד, ובגד, בוגדים, בגדו. אומרת לי, אני לא יכול לבוא לשיעור ביום חמישי כי אשתי לא מרשה לי, כי אני צריך לשמור על הילדים, כי היא צריכה לראות את הסדרה של הטלה. הוא כבר לא מגיע לשיעורים, אתם יודעים איך להתחזק באותה תקופה. אשתו צריכה לראות טלה נבלה. אז זה נגמר. ואנשים עסוקים בשטויות הללו, והם מבינים שזה הורס אותם, והם יושבים על זה, הם מתמכרים. רבותיי, ידעו לכם, אני רץ והם רצים. אדם יכול לרוץ, הוא רץ לראות סרט, הוא רץ לא להפסיד את ההתחלה של הכדורגל. גמרא אומרת, מצווה על האדם לרוץ לבית הכנסת, שנאמר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. הגמרא במסכת שבת מספרת, שהיה אחד מהמוראים שאמר, מרש, בהתחלה, מרש, כאילו מראש. הווה אמינא, הייתי אומר, כמחליין רבנן שבתה. הרבנים האלה, החכמים, הדתיים האלה, מחללים שבת. למה? הייתי רואה אותם רצים בשבת. הייתי אומר, בוא הנה, הם חללים שבת. אבל אחרי ששמעתי את הממרה של רבונה, כמדומני, שהוא אמר, לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה, ואפילו בשבת, שנאמר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג, אנא נמי ראיתנה, גם אני רץ. וזה הלכה בשולחן ערוך. בשבת מותר לרוץ או אסור לרוץ? אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, אסור לאדם לרוץ בשבת. אומרת הגמרא, מכאן שלא יהיה לוחכה של שבת, כי יהיה לוחכה של חול. ביום חול, אתה רץ. בשבת אסור לרוץ. למה? מה הסיבה? כתוב בפוסקים, למה? מכיוון שבשבת אם אתה רץ זה נראה כאילו יש לך עסקים. מתי אדם רץ? שהוא ממהר. הוא ממהר לעסקים. יש לך עסקים בשבת? למה אתה רץ? בשבת הולכים, לא רצים. אסור לאדם לפסוע פסיעה גסה. בשבת, גם ביום חול אומרת הגמרא זה לא טוב, כי זה מוריד אחד משישים ממאור ענב של אדם. פסיעה גסה מקלקלת את העיניים. תוספות שאלו אחד משישים, אז שישים פסיעות גסות, אז מה, יעור? אחד משישים, אחד משישים, בסדר. אבל זה פוגע. ידוע שהאצנים, יש להם בעיות בעיניים. בראייה שלהם נחלשת. אבל כל פנים, לרוץ בשבת, אסור. מתי כן מותר לרוץ בשבת? אם ניכר מתוך מעשיו, למה הוא רץ? כגון רודף ערב כלב. אסור לרוץ. טוב, תאכל אותי. מה זה? רוץ, מה לעשות? כלב. תרוץ. יורד גשם. ניכר מתוך הגשם שהוא רץ בגלל הגשם, לא רוצה להתרטף. גם זה מותר. רץ לבית הכנסת, הוא רץ לשיעור תורה בשבת. מתחילים את השיעור שלא הוציא את ההתחלה, מתחילים מלכה. לא משנה, נשמע קדושה. מה נשמע קדושה? שכלב באים, מה קרה? אני אתפלל עם החזרה. תגיד לי,
גם כשאתה מגיע לאולם אתה אומר, מה זה משנה, נאכל את הכינוע. איזה כינוע? הוא מגיע וירד העית על הפגרים, הוא מגיע על המזנון, להתחלה, הוא, תראה מה יש כאן אח שלי, וואלה איזה בופה, אחלה בופה, והשתבח שמולד, כולם פותחים את פיהם בקדושה, ובתאורה, בשירה ובזמרה, הוא ממלא את הצלחת, ועוד צלחת, ותוחן, עובר על איסור תוחן מדאורייתא, הוא נכנס לאולם, עוד יש לו מקום לאכול עוד, ואוכל, תשים מזה, ומזה, ומזה ומזה, אל תנח ידיך, זה פסוק מפורש, שים, אגיד, קח טיפ, רק תשים, הלו, באולם הוא מגיע ראשון, עליו נאמר אני ראשון, ואת אחרונים אני הוא, הוא גם יוצא אחרון. למה צריך גם לבזוג כמה כוסיות אח שלי, בשביל להעיף את הראש. בקיצור, אח שלי, החבר'ה יודעים לחיות. אבל כשמגיעים לתורה, אפשר להקל. אפשר גם לעכל את האוכל. מה לעכל? למה אתה בא בסוף? למה לא תבוא בהתחלה ותתפלל תפילה שלמה? מהפך סדר העולמות, מקלקל את כל השפע שמגיע אליו. איי, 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 איי. המשנה ברורה מביא בשם המשכנות יעקב, כמדומני, הוא אומר ככה. כתוב שמי ששח בין להשתבח ליוצר, עבירה היא בידו וחוזר עליה מעורכי המלחמה. תקשיבו מילים. הוא אומר ככה, מה זה חוזר עליה מעורכי המלחמה? תראו איזה מפחיד, אני רוצה רק שנקבל מושגים, מה זה תפילה? הוא אומר שבשעה שאתה מתפלל וקורא את הזמירות, למה קוראים להם זמירות? מלשון מזמרה. זה מזמר את כל העריצים, יש מלא מקטרגים ומלא סתרה אחרה שרוצים לקרוע אותך, לא לקבל התפילה שלך. מה אתה עושה? כל הזמירות, אשר יושב את תכאות אלו חסת אלה, תהילה לדוד הרבים חי אלוהי המלך וחשב, כל יום ורגע ושמחה ולה בית גדול, אדוני אולה ורוד ולגדולתו אל חקר, הללויה לנפשי את השם, הללויה, הללויה, תשיב אל השמיים, הללויה, הללויה, אל בקודשו, ויברך דוד. זה קרה את כולם. תקשיבו טוב מה הוא אומר. הוא אומר, אבל אם דיברת, חוזר עליה מאורחי המלחמה, כל אורחי המלחמה האלה שחיכו לך לקרוע אותך, כולם חוזרים חזרה. ביטלת את כל מה שאמרת. שמעתם מה הוא אומר? זאת אומרת, יש מעלה אורחי מלחמה שמחכים לך, אבל קראת אותם עם המזמרה, עם הזמירות. אך כשדיברת, הם חזרו חזרה, כי כל מה שקצרת אותם לא עזר כלום. הם חוזרים חזרה כי דיברת ועשית הפסק. שימו לב במילה אחת עושה. אדם מבין מה הוא עושה במילים שהוא מדבר בתפילה? אדם יכול להבין מה הערך יש למילה אחת? למילה של תורה, למילה של תפילה? מישהו יכול להכיל את זה במוח שלו? כנראה שהתשובה היא ודאי לא. אתם יודעים, בשבוע יצא לי איזה חידוש גדול וכל כך אהבתי אותו. אמרתי את ביום שני בשיעור, אמרתי להם ביום שלישי ואני אומר לכם אותו גם פה. כי זה ממש משלים את מה שאנחנו אומרים עכשיו. אתם יודעים? יש אנשים באים ושואלים, כמו עכשיו למשל, מילה אחת, מה עושה? בחיית דינה, כבוד הרב, אתה לא חושב שאתה מגזים? מה מילה יכולה לעשות? אני רוצה להמחיש לך. כן. אנשים אומרים, מה, אסור לדבר בשבת דברי חול? זה נקרא חילול שבת. כן, זה חילול שבת. לדבר דברי חול בשבת, זה חילול שבת. מה זה דברי חול? שומע אחי, מחר אני נוסע לתל אביב, איך שאומר אני נוסע לתל אביב, כבר עשה אווירה, כי אסור לנסוע בשבת. כל מה שאסור לעשות בשבת, אסור להגיד אני עושה את זה ביום ראשון. להגיד, הולך לתל אביב, מותר. אני הולך לאילת, יכול להגיד אני הולך לאילת. אתה הולך ברגל? לא משנה, אני אומר הולך, מותר. להגיד אני עושה אסור. מחר אני אלך לתל אביב ואני אקנה לך. הנה עוד עבירה. אני אקנה לך. מותר לקנות בשבת? אסור לקנות בשבת. מה אתה מדבר? לספר מה היה? מותר. עדיף לא. עדיף לא להרבות בסיפורים. כתוב מי שיש לו, הרמה כותב, מי שיש לו שמחה בסיפורים כאלה, מותר לו כי הוא מתענג. אבל אומר הרמה, אם אתה לא מתענג אבל החבר שלך מתענג שאתה מספר לו, אסור לך לספר לו. הלו, יש הלכות גם איך אתה מדבר. מישהו, אז מה זה חילול שבת בדיבור בחייתק? רגע, פשוט שכן. איך השם ברא את העולם? הוא הביא קונגו? הוא הביא את מעץ? מה הוא עושה? שרה מאמרות נברא העולם. הכל נברא בעשר מאמרות. זאת אומרת שהשם כתוב שכשהשם שבת ביום השביעי, ממה הוא שבת? דיבור. סתום את הפה שלך גם אתה, אל תדבר. מה אתה מדבר? שבת צריך לדבר דברי תורה. שבת צריך לשיר שירי קודש. צריך לקרוא תהילים. צריך ללמוד תורה. זה העבודה שלנו.
רבותיי, יש כאלה שואלים, נו באמת, אתה רוצה להגיד לי, באמת, להגיע עד כדי כך, שהתפילות שלנו, מה אני כזה גדול, אני מסוגל לפעול כל כך למעלה? מה, אתה רוצה להגיד לי באמת, כזה כוח יש למילה? או, איזה כוח יש למילה? ועוד שאלה אני אשאל. אברהם אבינו, כתוב שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. רבותיי, אברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. הגמרא אומרת שאברהם אבינו קיים עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי. משמרתי זה איסורים דרבנן, זה משמרת. מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, קיים אברהם אבינו תורותיי, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, כולל גזרות חכמים ואפילו עירובי תבשילין, עירובי תחומין ועירובי חצרות, קיים אברהם אבינו. כבוד הרב, באמת, יש גבול לכל דבר. איך אברהם אבינו יכול ללכת ולשמור עירובי חצרות ועירובי תבשילין בזמן שזה עדיין לא תוקן בכלל? שלמה המלך תיקן עירובי חצרות, עירובי תבשילין, שלמה המלך תיקן, עשה אוזניים לתורה, הגמרא אומרת, ואיזן וחיכר. ששלמה המלך תיקן נטילת ידיים ועירובין, יצא בת קול מהשמיים ואמרה לו, אם חכם ליבך בני, ישמח ליבי גם אני. יש כאלה רק מכירים את השיר, חכם לי חזק וברוך, אבל זה פשוט. זה יצא על שלמה המלך. שהוא תיקן נטילת ידיים ועירובין, נטילת ידיים זה דרבנן. יעקב אבינו נטל ידיים. אה, איך הוא עשה את זה לפני ששלמה תיקן את זה? מאיפה? איי, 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 איי. מה התשובה? כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך הוא ברא את העולם? מה הייתה המפה של העולם לברוא את העולם? הסתכל קודשה בריחו באורייתא וברא אלמה. זאת אומרת, התוכנית של העולם זה התורה. לפי התורה נברא העולם. זאת אומרת, במילים אחרות, מה פשט, מה זה המילים האלה? במילים אחרות, יש אנשים מבולבלים. חושבים, אתה יודע למה יש פסח? כי עם ישראל יצאו ממצרים ואכלו מצות, אז אנחנו אוכלים מצות. לא! בגלל שיש תורה, ובתורה כתוב שצריך שיהיה מצוות מצה. הם יצאו ממצרים ועשו מצות, בשביל זה אנחנו עושים מצה, כי כך כתוב בתורה. העולם מתנהל לפי התורה, ולא התורה מתנהלת על פי העולם. כי היה מאורע כזה, נהיה מצווה כזאת. לא! טעות. העולם מתנהל על פי תורה. הבריאה נבראה עם עצי דקל, כדי שיהיה לך לולב למצוות סוכה. העולם נברא עם עץ האתרוג, פריד עם רגג, בכדי שאתה תוכל לנענע ארבעה מינים. העולם נברא עם הדסים, כדי שתשתמש בהם למצוות הארבעה מינים. והערבות אותו דבר. כל הבריאה מוכשרת לכך שאתה תעבוד את השם יתברך ותראה את הקדוש ברוך הוא דרך כל העשב. כל העשב צועק, מה רבו מעשיך השם? ממילא הבריאה נבריאה, איך? הבריאה נבריאה בעשרה מאמרות, והקדוש ברוך הוא יחסה אותם על ידי שהוא הסתכל בתורה. יופי. איך אברהם אבינו ידע את התורה? הוא הסתכל בבריאה וראה את התורה. הבנת? אם השם הסתכל בתורה וברא את הבריאה, אברהם דרך הבריאה ראה את התורה. זאת אומרת, אנחנו אנשים נמוכים, רואים עץ, אז אנחנו רואים את הגשמי שבדבר. אברהם אבינו ראה בשורשים הרוחניים לאן זה מגיע. אז הוא אפילו נהנה לולב, הוא אכל מצות בליל הסדר, הוא עשה את כל המצוות. זה דומה למה? יש תוכנית של בניין, נכון? יש מהנדס, הוא עושה תוכנית. בתוכנית, רבותיי, יש הכל. איפה היסודות? איפה העמודים? איפה יהיו החדרים? ואיפה יהיה הסלון? הכל מדויק, אפילו איפה דודי השמש יעמדו מונח שם. איפה הצנרת של החשמל תעבור גם בתוך התוכניות? אני אתן לכם שאלה, שואל אתכם שאלה. אחד שלא מבין פה בתוכנית בניין, ואני אתן לו להסתכל, הוא ידע להגיד לי מה כתוב שם? אבל מה זה הקשקוש הזה? לא מבין כלום. כי אתה לא יודע לקרוא תוכנית. אני אתן לאחד שלא מבין ברפואה לראות צילום של רנטגן. צילמו למישהו את היד כי יש חשש לשבר או לנקע. תסתכל רגע. שמע, זה נראה יד יפה. היד יפה, אתה לא מבין כלום. ואין איזה שבור לחצי, תגיד, אתה נורמלי? יש פה שבור, שבר מרוסק, זה צריך ניתוח. לא יודע, נראה טוב. מה נראה טוב? אני נראה לך שזה שוק? מה, אתה הולך לאכול? זה צילום. הוא לא מבין לקרוא צילום. צריך לדעת לקרוא צילום. אתה לא ברחי, אתה לא מתאים לזה. אני אשאל אתכם שאלה. מהנדס הסתכל על תוכנית. כמה זמן הוא צריך בשביל לקלוט? שנייה, הוא קולט... וואלה, מטורף. שמע, מדהים, מדהים. איזה תוכנית? זה אחלה בניין זה.
אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מהנדס עכשיו בא לבניין ורואה את הבניין. הוא מסתכל עליו, הוא יכול בשכל שלו לתרגם תוכנית? בשנייה. הוא רואה את הבניין, הוא רואה תוכנית. אברהם אבינו הסתכל על העולם, הוא ראה את הבניין, הוא ראה את התוכנית, את התורה. דרך העולם הוא הבין את התורה. הנה היא. הנה כל המצוות. הכל מתורגם בתוך הבריאה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. בכמה מאמרות נברא כל העולם כולו? 10 מאמרות. בא יבוא אדם עכשיו ישאל אותי, אני אמרתי לכם לפני רגע, שמילה אחת, וואו, מזיזה ומנענעת עולמות שלמים. כל מצווה מזיזה ומנענעת עולמות שלמים. איך אדם לא ירוץ למצווה? כל מצווה מנענעת, דיבור תורה בכלל, שקול ככל התורה כולה. רבותיי, יבוא אדם וישאל, תגיד לי כבוד הרב, יש גמרא במסכת מנחות, שם כתוב שכשהקדוש ברוך הוא, משה רבנו עלה לשמיים ופגש את הקדוש ברוך הוא, שהלך להביא תורה, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. מה זה כתרים לאותיות? אתם ראיתם שבספר תורה יש תגים? כמו כתרים? אמר לו, ריבונו של עולם, הללו למה לך? יש כתרים על האותיות, על האותיות שעטנז גץ, שין, עין, תת, נון, זין, גימל, צדיק, בדק חיה, בית, דלת, קוף, חת, יוד והי. הלו, ריבונו של עולם, הללו למה לך? בשביל מה צריך את זה? משה רבנו שואל, עונה לו הקדוש ברוך הוא, אדם אחד יש לי בסוף הדורות, ועקיבא בן יוסף שמות. מכירים את רבי עקיבא? רבי עקיבא! ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, קוץ, אחד, תילי תילים של הלכות, מיליונים של הלכות. תגידו לי אתם, נראה לכם הגיוני? מה אפשר לדרוש על כאלה דברים? מה אפשר לדרוש? תילי תילים של הלכות? אולי הגזימו חלילה, לא? הקדוש ברוך הוא מגזים? הוא אומר למשה, עתיד לדרוש תילי תילים של הלכות. לכל יהודי כתוב יש 70 פנים לתורה. אנשים חושבים 70 פנים לכל התורה, 70 פנים. לא. כל יהודי שנולד בעולם, מבריאת העולם עד סופו, יש לו 70 פנים בתורה. תכפילו את כל האנשים שנולדו עד היום פי 70, תעשו חשבון, זה ים שאין לו סוף, זה התורה שלנו. כמה חידושים וכמה מאמרים, יו, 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 איזה גמרא ואיזה ראשונים ואיזה אחרונים. אתם יודעים כמה ספרים בעם ישראל לצערנו לדאבוננו, איזה צער גדול היה, שנשרפו ונעלמו מן העולם, אין לנו אותם. ויש כאלה שגנוזים אצל גויים, אצלם. מרן הרב עובדיה עליו השלום נכנס במצרים. אתם יודעים, יש שם ספרייה תורנית במצרים, אצל המצרים. יש שם ספרייה ענקית, יש מלא ספרים שלנו, של גדולי הדורות שלנו שגנוזים אצלם ואף אחד לא רואה אותם. הרב עובדיה דיבר שם ונתנו לו, לא נתנו לאף אחד להיכנס, ונתנו לו להיכנס, והשומר אמר לו, כנס ותסתכל. היה איזה ספר? הרב הלך לשם ספר כזה. הרב ישב שם כמה שעות, קרא את כל הספר, זכר אותו בעל פה וכתב אותו. שמעתם? מרוב הרצון. הוא חייב את הספר. יש מלא ספרים שנעלמו לנו. רבותי, הספרייה התורנית, עם הספר אנחנו נקראים. אנחנו עם הכי חכם בעולם. אין עם חכם וגדול, עם חכם ונבון כמו הגוי הגדול הזה. זה עם ישראל, עם הספר. טוב. אז באמת, אתה רציני, כל כך הרבה יש על כל פסוק בתורה, כל כך הרבה פירושים, כמה? איך יכול להיות? נראה מוגזם, לא? חשבתי על זה, ויש לי תשובה נפלאה בדיוק ממה שאמרתי לכם עכשיו. תגידו לי אתם, בכמה מאמרות נברא כל העולם? 10 דיבורים נברא כל העולם. יפה. Wonderful. 10 מאמרות, כל העולם. מה זה כל העולם? כולל כל הגלקסיות כולם, וכולל כל העולמות העליונים. אני שואל שאלה. שהשם אמר, שימו לב למילים הבאות, יהי מאורות ברקיע השמיים, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. שימו לב כמה מילים היו פה, זהו. מה יצא מהמילים האלה? ירח, שמש וירח, כוכבים ומזלות וכל הגלקסיות, מכמה מילים. של הבורא יתברך, כמה יצא? איזה גודל? קטן. תפילת הדרך, אתה עושה את זה. מהלך של 72 דקות. מרחקים של מיליוני שנות אור. כוכבים ענקיים. אין להם לא התחלה ולא סוף. אי אפשר להכיל בשכל, זה לאבד. וזה נעשה מדיבור אחד. ממאמר אחד. השם אמר, ישרצו המים שרץ נפש חיה. ישרצו המים. כמה דגים יש בים, חבר'ה? כמה סוגים? שהשם אמר, תוצא הארץ שרץ נפש חיה למינה. כמה שרצים אתם מכירים שיש בגלובוס? כמה חיפושיות, כמה מינים בחיפושיות, כמה זנים של
נמלים, נמלי האש, נמלי המחבש, כל מיני נמלים, אל תשאל, נמלי המשטרה, מה אתה לא מבין מה הולך שם? והקרבים, וערצבים, ומרבה רגליים, אתה רואה את הרגליים שלו כמו פסנתר, הוא מתחיל מזאת, משהו מטורף, בוא נח, איך אתה זוכר להזיז כל הרגליים? לא יודע מה הוא עושה שם, זה מטורף! שמתו על פסנתר, הוא יכול לנגל לך כל היום. מה זה הדבר הזה? נשתבח שמולד, כולם בחוכמה עשית. וזה ממאמר! עכשיו אני שואל אתכם שאלה, זה רק 10 מאמרות, כמה דיבורים יש בתורה מבראשית ועד לעיני כל ישראל? עכשיו תכפיל את כל זה, עשה חשבון, אם במאמר אחד נברא כל כך הרבה, שהשם אמר שיצאו חיות, ונברא כל כך הרבה סוגים של חיות בעולם, אם זה ג'ירפות, ואם זה נמרים, ואם זה אריות, ואם זה זברות, ואם זה תאו, ואם זה ביזונים, ואם זה... פה הנה זה אין סוף של פריטים, ממילה אחת. ממאמר אחד. אני שואל, רבותיי, כל מילה שכתובה בתורה, ויאמר השם אל משה, וידבר השם אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת, כמה עומק וכמה רוחב יש לזה, כמו הגודל של החיות, כמו הגודל של הגלקסיות, יש סוף או אין סוף? אין סוף. אז אני לא אתאמץ ללמוד תורה, את אנשים לא מתאמצים ללמוד חוכמות העולם, רוצים להיות קדמיים, קדי שמן, קדי יין, לא יודע איזה קדים. הלו! תמוד תורה, הפוך בה והפוך בה דקולה בה, תתאמץ, מי שרוצה להשיג תורה חייב זריזות. תפוס את עצמך ותשקיע. איך קוראים לכל הסדר של השס? הגאון מבין לא אומר גאון? היום כל אחד קוראים לו גאון. הגאון מבין אומר גאון? גאון בגימטריה 60. גאון, בוא נעשה חשבון ג', בוא נבדוק את הגאון מבין, הוא צודק. גאון ג' זה 3, א' זה 1, זה 4 ביחד, ועוד ו' זה עוד זה ביחד 10, ועוד נון, 10 ועוד 50, שווה 60. 60 מסכתות יש בשס, מי שגאון יודע את כל השס הוא גאון. אז רק הוא ברור. לא למד בשיעור דף יומי כל השס, יודע את השס. אתה שואל אותו, הוא השאר, עונה לך במקום. אז רק הוא ברור. איך לומדים את השס? איך נקרא השס? איך מקפלים את כל השס בכמה, במילה אחת? בשתי מילים? זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים, טהרות, זמן, נקת. זה ה... ראשי תיבות של זה. מה זה זמן נקת? זמן נקת. הוא תפס את הזמן. הוא תופס את הזמן, והוא משקיע בו, והוא חרוץ, והוא זריז. הוא לא מתמהמה. הוא פשוט עושה את זה. חברים יקרים, דעו לכם, מי שזריז ותופס את הזמן, ולא מבזבז אותו על שטויות ועל אבלים, ההכרח עוד פעם, ההכרח לא ישובח ולא יגונה. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך גם לנוח. אבל אסור להימרח. יש כאלה אוכלים, כל סעודה שלהם סעודת שבת. כמה זמן? פטפט ומדבר ומתעסק. הוא קם מהשולחן, יש ספק כבר בהלכה אם מותר לברך ברכת המזון. עבר 72 דקות שעה 4 פעמים. תפתקו מהשולחן כבר. לא, יש גמרה. הוא בא עם ספר. המעריך על שולחנו, מעריכים לו ימיו ושנותיו. שמעת? איזה חכם זה? מה רש"י אומר? למה מעריכים למה בשנותיו? שמא בזמן שיעריך על שולחנו יבוא עני, ויבקש לאכול ותיתן לו. מדי בפעם האחרונה אתה נתת לעני לאכול מהשולחן שלך, ספר לי? המעריך על שולחנו. יש כאלה יחסים שירותים? יושבים? מה זה יושבים? יושנים. הם קוראים עיתון. ויפתח השם פי האתון. רבותיי, להיות בשירותים הרבה זמן במקום הטמא הזה, זה מטמא את הנפש. תדעו לכם, לא טוב להיות שם. מהאנשים? ודאי שאסור לדחוק את עצמך וללחוץ, כמו שמרן כתב בשולחן ערוך, זה הלכות. אפילו על זה של הלכות. לא ידחוק לצאת לגדולים, שמא יקראו שני הקרקשתה. אתה יכול לעשות נזק. אנשים יקבלו אחר כך תחורים וצרות. לאט לאט, בסדר. אבל מה אתה יושב שם? הוא קורא עיתון המשוגע הזה, שכלים שחקים, הוא שוכח איפה הוא. וואי, אני בשירותים. אה, אתה, לך החוצה למעבוד. מה אתה עושה? יש גמרה, הוא אומר לך, יש גמרה. גם זה יש לו גמרה. מה עכשיו? מה עכשיו מצאת? אותו גמרא, המשך. המעריך בבית הכיסא, מעריכים לימיו ושנותיו. שלא אשים אותך בשמיים בבית הכיסא. מה אתה עושה? מה אתה עושה שם? צא החוצה. מה זה המעריך הזה? זה מעריך תחה. לאן אתה הולך? רבותיי, כללו של דבר, המילה של הדור, חבל על הזמן. חבל על הזמן. אין עבדה כעבדת הזמן. שבת של חורף. אנשים הולכים לישון בשש. מה, אתה דוב הקוטב?
צריך לא עייף בכל השבוע. אח שלי, יש גם על זה הלכות. הרמב״ם אומר, אל יחשוב האדם שכמה שישן ביותר בריאות הגופי. אומר הרמב״ם, בריאות הגוף בין 6-8 שעות גג. יותר מזה, מזיק. אנשים אומרים, תשמע, אני אוגר כוחות. מה, אתה אוגר? מה, אתה גמל? מה, יש לך דבשת ששואבת שינה? ישנתי אז, ינוח לי. כך כתוב הפסוק. ישנתי אז, ינוח לי. אז בגימטריה כמה זה? 7-8. 8 שעות. ישנתי אז, 8 שעות, ינוח לי. גמרנו. מה אתה נוחר שם? מה אתה עושה? אז אנשים אומרים, לא! תשמע, יום שישי, קצר, מצר, לחץ. בסדר. אז תלך לישון ב-10, ב-11. תלמד משהו. או לחילופין, יש כאלה באמת עייפים. חזק וברוך אח שלי, אני איתך. לך לישון אחרי האוכל. אתה יודע מה? יש כאלה אומרים, שמע, אחרי האוכל אני מרוסק. לך לישון. קום אחרי שעה, שעה וחצי, זה שב תלמד. תעשה משהו. תמזוג לך צלעת חמין, תעשה לך איזה קוסטה, תן ליצר לך איזה משהו. שים שם עוגות, עוגות מצות כאילו חמץ כגורשו ממצרים, תאכל, ויאללה, תלמד משהו. תקרא על פרשת השבוע, מאמרים, תקרא תהילים, תמיד זה מעלה שקריאת תהילים בליל שבת. תעשה עם עצמך משהו, מה זה? מה זה השפנה הזאת? מה זה הדבר הזה? מה זה... מה אנשים אומרים? שבת בצהריים בכלל, הוא לא בא לתפילה, הוא לא בא לשיעור. ככה, קצר, אני לא מספיק לישון. הוא כמה תישן. רבי יוחנן, הבת שלו אמרה לו, אבא, אתה לא יושן בכלל. אולי תישן. אמר לה, ביתי, אל תדאגי, יבואו ימים שמרוב שינה אנחנו נמאס בה, בקבר. יושנים, יושנים, רוצים, מתים לקום כבר. אי אפשר. מספיק, יושנים שם. הולכים לישון. הלו, בשבת בצהריים הוא לא בא לשיעור, למה הוא עייף? מה הוא אומר לך? תשמע, זה קיץ, זה חורף, המנחה מוקדם אין זמן לישון. בקיץ יש זמן, אני בא לשיעור. אבל זה מתכזז, הרי בקיץ השבת נכנסת מאוחר ומלא ישנת מאוחר, אז אתה מקבל את השינה בצהריים. בחורף ישנת בלילה כמו וירקידם כמו עגל, אז בצהריים לא, הוא רוצה את שתיהם לבלוע. מה נהיה? כמה לישון? לא, כתוב מפורש, עוד פעם כתוב, שבת ראשי תיבות שינה בשבת תענוג. אבל גם שיעור בשבת תענוג זה גם ראשי תיבות, לא? שיעור בשבת תענוג, שינון בשבת תענוג, אפשר לעשות מלא ראשי תיבות. לא, לא, זה יפה, שינה בשבת, אני אומר לך, באמת, זה חבל על הזמן. כל אחד שומע מה שהוא רוצה לשמוע. אתם יודעים, היה פעם סיפור, סיפרתי לכם מזמן, היה איזה מישהו, הרב פוגש אותו, אומר לו, תגיד לי, איפה אתה מוישלה? לא ראיתי אותך שנים, אתה לא בא לשיעורים. אני אומר לך, מוישה, אתה לא מבין, כדאי לך לבוא לשיעור, זה משהו משהו. אמר לו, מה משהו משהו? אמר לו, זה תענוג גדול. אמר לו, איזה תענוג? אמר לו, אני אגיד לך. זה כמו הקוקה קולה אחרי החמין בשבת. זה אחרי החמין, אתה שותה קוס קולה קר, זה... זהו, הגעת להצילות. הקולה, שאתה משהו לאט. קוקה קולה, טעם החיים. ובשבת יש בזה עניינים גבוהים בקולה. עם הגזים אתה מטפס בשנייה לשמיים. זה מעלה אותך כמו טיל. אומר לרב, תודה רבה, תודה רבה, כבוד הרב, אני ממש מודה לך. הרב חכה, בטוח אחרי שיחה הזאת הוא יגיע, לא רואה אותו. אחרי שנה הוא פוגש אותו, אומר לו, נו מוישלה. אומר לו הרב, תודה רבה. אומר, תודה רבה על מה? אומר לו, אתה לא מבין מה שאמרתי לי על זה, לא ידעתי את זה. אני אחרי החמין מקפיד לשתות קולה, וזה חזק מאוד. אתם מבינים מה הוא שמע? הוא אומר לו, תבוא לשיעור, הוא תפס את הקולה. כל אחד שומע מה שהוא רוצה לשמוע. מה נשמע? האוזן שלו שמע? מה אנחנו לא לשמוע? צריך לדעת. אתה רוצה להצליח? זו השאלה הכי פשוטה בעולם. אתה רוצה או לא רוצה? ואתם יודעים, הרבה אנשים לא מבינים מה פירוש המילה רוצה בכלל. לא מבינים מה זה רוצה. בטח שאני רוצה. אני רוצה. אתם יודעים מה זה רוצה? מה ההבדל בין רוצה למסכים? הבדל עצום. רוצה, זה אחד שהוא רוצה, הוא יעשה הכל כדי להגיע לזה. שאנשים אומרים, אתה רוצה להיות בבא סאלי? בטח. איך? לא יודע, אולי נשאר בלילה, קום בבוקר בבא סאלי. אתה תשאר בלילה, תקום בבוקר אורנגוטן אולי. לא קמים בבא סאלי. מי שרוצה, עמל. ובשביל להשיג מטרה הוא עמל, והוא ייתן כל מה שיש לו כדי להגיע לשם. זה חדור מטרה. מה שדיברנו שבוע שעבר. יש כזה שאומר, הוא רוצה, הוא לא מתכוון לרוצה, הוא אומר, אני מסכים. אני מסכים להיות בבא סאלי. אתה רוצה להיות עשיר? כן, רוצה. ומה אתה עושה? יושן. אתה עובד? לא.
אז מה אתה רוצה להיות עשיר? לא יודע, נראה, אולי יפול עליי איזה 50 מיליון דולר בלוטו. אולי יפול עליך פיגום, אולי יפול עליך. מה יפול עליך? אם אתה מפחד יפול עליך. מה אתה? אתה רציני? זה מה שאתה חושב שתעשה? ככה משיגים משהו? ככה לא משיגים כלום. רבותיי, צריכים לדעת. הצדיקים תנועתם כתנועת האש המהיר. תדע לך, מצווה בעלייתך לתחמיצנה. תדע לך, זה הולך לאבד לך מהידיים. ומי שיעקב אחרי עצמו יראה, תבדוק את עצמך אחורה, ותראה כמה דברים שהחלטת לעשות ולא עשית אותם מהר, תראה מה נהיה איתם. תבדוק את עצמך כמה פעמים אמרת, אני הולך עכשיו להתפלל, ותתתתת, פתאום התפללת בסוף ביחיד בדקה האחרונה. תבדוק את עצמך כמה פעמים אמרת, אני הולך עכשיו לשיעור, טוב, אתה יודע מה, תתתת, שנייה, אני אגמור את זה, בסוף לא עשית. תבדקו את עצמכם, רבותיי, תראו כמה, אנחנו כולנו כאלה. זה אנחנו, זה האדם. לא צריך להיבהל מזה, זה אתה. אבל אני יכול לתקן את זה. ואני יכול לעלות עם זה, ואני יכול לשפר עם זה, ואני יכול להגיע למדרגה שאני הופך את עצמי מעצל לזריז. אין טענה שאני שומע מאנשים. ומה אתה רוצה? ככה אני. אני נולדתי ככה. מה אתם... אתה גם נולדת בלי שרירים. איך נהיה לך כאלה? התאמנתי. אז אתה לא נשאר כמו שנולדת. ונולדת גם בלי אוכל בפה. אולי תחכה עד שיכנס לך אוכל לפה, אולי תמות. תגיד, אתה נורמלי? אתה עושה פעולות כדי לאכול. אתה רצית דירה, אתה עשית פעולות כדי להשיג כסף. זאת אומרת, שאתה מבין, אין תירוץ כזה, נולדתי כזה. נולדת כזה, נכון? נולדת גם תינוק, ותראה איזה גודל נהיית. בטח נולדת כזה. נולדת קטן כזה ונהיית בטטה. נכון? גדלת. הלו, תעבוד על עצמך. על מידות עובדים. על מידות עובדים, רבותיי, מתקנים אותם. מיישרים את עצמנו, וכל מידה זה הרגל מגונה. דעו לכם, מידה רע זה הרגל. הרמב״ם אומר, 40 יום התרגלת במשהו אחר, החלפת הרגל. 40 יום רצופים? זהו, השתנית. אנשים אומרים, אני לא מסוגל. אתה צודק שאתה לא מסוגל. אנשים לא מבינים מה פירוש של מילה מסוגל. מה זה מסוגל? מלשון, לסגל. אתה לא מסוגל, אתה לא סיגלת לעצמך, לא הרגלת את עצמך. מסוגל זה מורגל. תתרגל ויהיה לך. אנשים באים ללמוד גמרא, באים ללמוד תורה, באים ללמוד הלכה, יושבים וקשה להם. שב! אל תזוז! גם אם אתה לא מבין, שב, תקשיב, תחזור על הדברים, תקרא, תעשה כל הפטנטים, תבכה לשם שיפתח לך את הדעת. נשאר בלי תורה, רבותיי? זה למות. מי שמשלים עם זה שהוא עוזב את התורה, או שהוא לא בא לשמוע על שיעורי תורה, או שהוא לא בא ללמוד תורה, עם חברותה ולמלא את עצמו, הוא ישלים עם המוות שלו. זה כמו אחד שעכשיו תובע, בדורות הוא סגר. הוא יורד, הוא מסכים עם המוות, הוא לא נלחם אפילו עם הגלים, הוא לא מנסה לצאת. אח שלי, אתה השלמת עם המוות שלך. כי הם חיי לו. דעו לכם רבותיי, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה, לשון הרמב״ם. חיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד תורה כמיתה חשובים. חשובים כמו מוות. כי הם חיי לו ואורך ימינו. זה החיים. ובהם נהגי יומם ולילה. איך קוראים להם אלה? שכחתי, המדינה הזאת, קוריאה, קוריאה. קוריאה, לומדים גמרא. צפון קוריאה. קוריאה מלשון לקרוא, קוריאה. אני קוריאה, אני קוריאה בגמרא. קוריאה. הוא קוריאה. למה? כי הם אומרים שעם ישראל חכמים. והם ראו שבפרסי האוסקר בעולם, ביחסית, באחוזים, אנחנו עולים על כל העולם פי כמה וכמה. מה ההיגיון? אז עם ישראל חכמים. רצו לבדוק מאיפה הם חכמים. באו, ראו שהם לומדים גמרא. טוב שלא הלכו למכון ויצמן. לא היו רואים גמרא. אבל הם באו לבני ברק, הלכו לפונוביץ'. התעלפו, ראיתי את הסרטון הזה. אתה רואה אותם באים, מדברים עם הרבנים, מדברים עם הבחורים, והם רואים את הבית מדרש, אתם רואים 1,500 בחורים בפונוביץ'. הכל זז. וואו. אז הם אמרו, הם חכמים, גם אנחנו רוצים. רבותיי, הם תרגמו את הגמרא לקוריאנית. והם לומדים גמרא. הם לא ברמה מי יודע מה, הם אומרים, מתי נהיה ברמה כמו שלכם, הוא שואל את הרב. לא יעברו עוד מים בים. רוצה ללמוד תורה, כל מי שרוצה ללמוד תורה זה לא... אבל הוא אומר, אנחנו רוצים ללמוד תורה כדי להיות חכמים כמוכם. הם מבולבלים, זה לא נכון. הם לא מבינים שזה לא ככה. אנחנו חכמים נולדנו, לא בגלל התורה. אנחנו נולדנו חכמים, למה? גוי נולד לעבוד. יהודי נולד לעבוד את השם. שתיהם צריכים לעבוד. תראו היהודי שבא לעבוד. ראית פעם יהודי שבא לעבוד? יהודי לא בא לעבוד, הוא בא לעבודה. בא לעבוד. מי רוצה לעבוד?
יהודי זה הצווארון הלבן. קח יהודי, תתן לו תוריה. תוריה? זה שייך לי מקדן. תגיד לו, תנקש לי פה את העשבים. תראה איך שהוא מתחיל. שלוש ניקושים. אני אומר לך, אני גמור. יש לך קולה? איזה קולה? תגיד לי, עוד לא עבדת בשקל, אתה רוצה קולה? אתה הפסד אתה, אתה אומר. מאיפה הגעת לקולה? אפילו מים אני צריך לעשות שיקולים בדעת אם להביא לך. רבותיי, הם לא מסוגל... יהודי לא אוהב לעבוד. תראה, ערבי, הפוך. תראה אותו עובד, עובד. בואי נה, זה לא, זה מכונה הזאת, היא לא מפסיקה. אתה אומר לו, רוצה קולה? שוקולה. עכשיו אסור לשתות. יש להם חוקים. בעשר אני אוכל שמנת, שמן זית וזיתים ולחם שחור. הוא עובד בלי כמו חמו. טק, טק, תן לי יהודי לעבוד ככה, הוא מת באמצע. יהודי נולד ללמוד תורה, הוא לא נולד לעבוד. השם נתן לו שכל גדול וענק, אתה יודע למה? שיוכל להכיל את התורה. להם הוא נתן הרבה כוח. ערבי, תראה ש... נותן... היה לי חבר, עליו השלום, שיהיה לי לילוי נשמתו, רבי אהרון בן מנורה אורה. הוא היה צדיק ותלמיד חכם. אז הוא היה חברותו שלי, עליו השלום. אז הוא אומר לי, בא אליי ערבי לבית. הוא גם בעצמו לא היה פרייר, הוא היה בזמנו, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה אחד שעובד בהובלות. הוא היה מרים מסעות, ויש לו, יש לו ידיים. אומר, בא אליי ערבי הביתה, פטיש 5 קילו, צריך להוריד קיר. אני רואה אותו, נותן מכה, פעם, נופל 0.5 קיר. אמרתי לו, תן לי רגע, אמרתי, אם נראה כזה קל, נותן מכה, נופל 0.5 קיר, בטח אני נותן מכה, נופל 2 קירות. אומר, אני דופק על הקיר, והערבי צוחק! אומר, אומר, הקיר אמר, אתה מדגדג אותו, תגרד לו קצת. אומר, נתתי עוד אחד, אומר, הרגשתי שהיד שלי יוצאת, הקיר לא זז. זוז, זוז, יא אחוי, זוז, אדח, דיד, אדח, זוז. לקחת זה, בום! נפל 0.5 שלי! אתם יודעים מה הוא אומר לו? תקשיבו אותו. וואלה יא אחוי. מי אח שלך בכלל על אבוק? אחוי. וואלה יא אחוי. מכוח הערבי והמוח היהודי נכבוש כל העולם כולו. למה הוא אומר מוח היהודי? הוא יודע שהמוח שלו דח מוחו. אין את שמה יותר מדי. אתם יודעים? המוח היהודי זה מוח. שמה כוח נמצא. מוח אין. אה, אתם יודעים מה זה מוח? אני, אין לי כוח, אבל עם המוח שלי משתמש בכוח שלך, זה יכול לנוח, הכל בסדר. כל אחד צריך לדעת, מי שרוצה להצליח, צריך לדעת שזריזות זה משהו שאתה חייב אותו. אתה רוצה להשיג תורה, תהיה זריז. יש לך שיעור? 5 דקות לפני אתה בחוץ. להספיק, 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 להספיק ולהספיק. הזריזות היא נדבך אינטגרלי, בלתי נפרד מהלימוד ומקיום המצוות. ושמרתם את המצוות, תעשה שימור למצווה, תיזהר, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. המצווה יגונה מגנה ועצו למצנה. תדע לך שהתורה הגונה מגנה ועצו למצנה, מגינה ומצילה אותך מפורענויות ומצרות וממחלות, בעולם הזה ובעולם הבא. בהתהלכך תנחה אותך. משוך בך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחיך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. כשאדם מבין שזה חיים, הוא יעשה הכל בשביל זה. הבעיה היא מתי אנחנו מבינים, אם לא נחדיר את זה לעצמנו, לא נבוא לשיעורי תורה, לא נבוא לשיעורי מוסר, אנחנו רחוקים. חייבים להתחזק, אחים יקרים, חייבים להתחזק, לנצל את השבתות. תנצל את השבתות של החורף, תאמין לי, קח ספר ילקוט יוסף, ספר פשוט. קח את החוברות הללו. רב, יש לכם פה מתנה. הוציאו פה, הבן שלי, השם ישמע אותו, רבי שמואל, עשה פה עבודה, הוא יושב ועמל לכתוב את זה, זה חתיכת פרויקט. זה להסתכל בכל הספרים, ולבדוק את כולם, מה לכתוב ומה לא לכתוב. אדם יודע מה זה שבת? אני שואל, מישהו יודע מה זה שבת? שבת! אסור להדליק אש, שאנשים שזה, אתם יודעים שזה כזה, אסור להדליק אש, ואסור לעשן, ואסור לנסוע באוטו, ואסור לענות לטלפון. זה שבת. למד תתוות מלאכות, רבותיי, 39 מלאכות ותולדותיהם. אתם יודעים מה שזה? הררים התלויים בסערה. העגלי טל כותב בהקדמה שלו, שמי שלא ילמד ללכות שבת, כל ללכות שבת, לפחות 3 פעמים, מובטח לו שנכשל ללכות שבת. 3 פעמים? מי למד פעם אחת? יש כאן עבודה, ממש עבודה גדולה, שנעשתה פה על מלאכת בורר ועל מלאכת דש.
יש אנשים שלא מבינים מה אני אומר, מה זה בורר? מה זה דש? הלו, בשבת, אתה יכול בשנייה אחת להיות חייב סקילה. אתה יודע מה זה? חייב מיטה. על מה? לא נסעת באוטו ועשית איזה טיול של הלייב. לפחות היית נהנה. סוקלים אותך על כלום. מה? הוצאת גרגיר של, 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 של משהו שאתה לא אוהב מהאוכל, שמת בחוץ. זהו, זה נקרא מלאכה, עשית בורר. לא, בחיית דין, הכל דבר, אבל זה הורגים אנשים? הלו, זה בורר, עשית מלאכה מדאורייתא. כן. אתם מבינים מה שזה? מי שלא ילמד, לא ידע. יש כאן ספר, חוברת, שהיא נותנת לך את כל ההלכות שמדברים על זה, ויש לך פה איורים, ציורים על כל מלאכה. ואתה רואה את זה בדיוק על כל עניין שכתוב פה, יש לך פה ציורים שממחישים לך את זה. סך הכל 10 שקלים לחוברת. אתה יכול לקחת, לזכות את עצמך, לקרוא את זה בבית עם האישה והילדים על שולחן שבת. אתה יכול לשים את זה בתפילין, לקרוא כל יום 2 הלכות, ולחזור על זה. עד שזה יהיה מוטמע לך בתוך הדעת, ואתה חביבי יודע. יודע, אפילו שאתה איש פשוט, זה לא איזה תלמיד חמי כולל, ואתה יודע את ההלכות. אז זה דבר גדול. יש אנשים, אני רואה אותם בהזכרות. כל הזמן אותו דבר, מחלקים תהילים. יש אנשים, יש להם בבית תהילים, לעילוי נשמת כל המתים בישראל. זה מה, זה מה השבעה של משה, זה השביעה של דודו, זה כל הספרי, מה אתה עושה עם זה? אני עומד פה מדליק נר לכולם מקחת. תגיד לי, מה אתה עשית פה? אנדרטה? מה זה ייתן? זה במקרה הטוב, שכאלה שישר זורקים את זה לגניזה. הוא הלך, השקיע כסף, חשב שעשה אילו נשמד. לא עשית כלום. לא משתמשים בזה, כולם קונים תיקון הכלל היום. כמה, יש בכל מקום 7,000 מונחים. מה? יש לך פה דבר שאתה יכול, אני אומר, אם יש כזה דבר שזיכוי הרבים, יכול לקחת, לזכות את הרבים, לעשות פה איזו הדגשה, מעלה גדולה, בפרט, שזה גם לך, וגם זה זיכוי הרבים שאתה לוקח, אתה מזכה את החריב, וגם הכסף הזה הולך תרומה לישיבה, אין פה שום רווח ושום דבר, רבותיי, כל אחד יכול להיות שותף, כל אחד יכול לקחת, וכל אחד צריך לקחת, שכל אחד עושה מאמץ, סתי חוברות, סך הכל 20 שקלים, אתה לוקח, ואתה נהנה, והמשפחה נהנית, ואתם יכולים ככה ללמוד את הלכות שבת, בטוב טעם ודעת.